עכשיו זה הרגע, היום זה היום, זה קורה זה עכשיו, זה מרגיש כמו חלום. זאתי הגעתי, מרגיש לי נכון שאני פה לוקחת היום ניצחון. לא אתמול, לא שלשום, לא אולי, לא מחר, תביטו עליי ותראו שאפשר. תבינו אותי אם אני קטנוני, אבל מקום שני זה פשוט לא אני. מקום שני זה לא אני, אני רוצה הכי חזק והכי גבוה. מקום שלישי הוא קצת טיפשי, אתם הולכים עליי כל כך לשמוע. מקום שני זה לא אני, אם אין מקום ראשון עדיף נלך לישון. זה מגיע מבפנים, זה מגיע מבפנים, זה מגיע מבפנים.